כל המבנה הזה הוא בטון, כל כולו. קוב בטון בממוצע יוצקים 12 שעות. בזכות הצוות המיומן של סולל בונה, קוב בטון נוצק ב7.5 שעות ממוצע, היות ואנחנו יצקנו כאן 15,000 קוב בטון. אישה זה קצת היה מוזר בזמנו, כן, אני לא לבשתי חצאית כמובן, רק מכנסיים, היות ואני עליתי שם על הסולמות כל הזמן. זה בניין מיוחד במינו, כזה יש רק אחד בודד בארץ.